שלום לכם וערב טוב, היום היה חם, גם מחר יהיה חם, אבל לקראת סוף הימים שלנו, הקרובים בתחזית, מתחילים לראות שינוי. אז בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה. נעים, בערים אפילו מעט קריר, 21 עד 19 מעלות, לאוך מישור חוף, 23, 20 מעלות, קצת מגבלות רעות, גם לאוך מישור חוף, גם בצפון מערב, הנגב הלילה, 18 מעלות, אילת 24 מעלות. הנה מה שצפוי לנו למחר, דומה להיום, יש מקומות שאפילו יעשה חם יותר, למשל בתל אביב, מחר קצת יותר חם, 31 מעלות, בהרים 29 מעלות, אנחנו 4 מעלות מעל הממוצע, בצפון הנגב 32 מעלות, אילת 36 מעלות. תראו את התשקיף, הוא לא נראה לגמרי אופטימי, מחר עדיין חם, רביעי ירידה קלה בטמפרטורות, אולי, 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 איזה שהם טפטופים, לא משהו רציני, ואז שוב מתחמם ביום שישי, אבל ביום שבת נראה שהכל יתחיל להשתנות, בעיקר בחצי השני של היום, ויש איזה שהם סימנים לגשם, שבת ובראשון, ואנחנו נמשיך ונתעדכן. עד כאן, וערב טוב.